אמנון יבור, שלום, אחר צהריים טובים. מומחה להנדסת האווירונאוטיקה וראש בית הספר להנדסה מכנית במכללת אפקה. מה צריך לקרות כדי שטיל יחדור את כל שכבות ההגנה האוויריות של ישראל? טוב, אז זה באמת טיל כנראה מיוחד, אני סתם אומר, אבל ברמת העיקרון, מה שצריך לקרות זה שאנחנו נפספס בסופו של דבר. והיו לנו פה שני פספוסים, אחד זה החץ 3 שירינו ראשון, והיה אמור לתפוס את הכלי הזה למעלה בחלל, ואחרי שהבנו שפוספס, אז היינו צריכים לשלוח את המיירט השני, במקרה הזה נבחר הצד האמריקאי. כן. יכול להיות שהיה כדאי לשלוח את 2, אבל זה באמת לא החלטה שלנו, זה החלטה של המפקדים בשטח, וכנראה שגם הוא פספס. בסופו של דבר, ברגע ששניהם מפספסים, אז אנחנו יחסית חשופים. ברגע שהוא כבר מתקרב אלינו לכיוון הקרקע, כבר יש מעט מאוד מה לעשות בעניין הזה. אבל מחוץ לאטמוספירה, אוקיי, אז החץ 3 פספס, גם הצד האמריקני פספס, וקודם אמרת קצת, אתה יודע, עם הומור שאמרת סתם, זה לא באמת טיל מיוחד, אולי זה כן, אולי הם הצליחו לפתח פה משהו שיודע לתעתע בטילים המאוד מתקדמים שלנו? אז לפי כל הפרסומים זה לא המצב, כלומר אנחנו כן רואים שהצלחנו לעקוב אחרי הטיל הזה מתחילתו ועד רגע פגיעתו, ולכן קשה להאמין שהיה להם שם איזשהו מנגנון שמאפשר להם ניווט וניהוג שאפשר להם להתחמק. הרבה פעמים המערכות האלה הן פשוט לא 100% בלתי חדירות, ומשהו בסוף עובר. יכול מאוד להיות באמת שבמקום לשלוח את הצד בתור מיירט שני, היה צריך לשלוח את החץ 2, שהוא בעצם זה שאמור לתת את ההגנה בשכבה השנייה, כן. אבל כנראה שקיוו איכשהו לתפוס אותו בכל זאת גבוה יותר, ולהימנע משברים, כמו שראינו לא פעם, שנופלים עלינו לקרקע, וניסו את הצד. תגיד, מה בעצם קורה במהלך הפגיעה, ומה קורה במהלך הפספוס? זה הרי מדובר כאן במערכת טכנולוגית, במדעים מדויקים, אז למה פעם אחת זה כן נפגע, ופעם שנייה זה לא, אם הכל כל כך ממוחשב? אין פה איזה מישהו שיושב עם ג'ויסטיק ומנסה, אתה יודע, כמו במשחקי מחשב, לכוון, ואז או שהוא פוגע או שלא. זו מתמטיקה בעצם. נכון, מתמטיקה, ולכן היא ברוב המקרים באמת עובדת כמו שצריך, אבל עדיין יש שינויים קטנים, יש אי-ודאויות קטנות שעדיין קיימות. כמו מה? גם בחץ 3, בואו רק נסדר את האוזן, גם החץ 3 וגם הצד, הם לא מתפוצצים ליד המטרה שלהם, הם פשוט פוגעים בה, פוגעים בה חזק, לא כמו כיפת ברזל. כן. נכון, לא כמו כיפת ברזל, גם לא כמו חץ 2. חץ 2, היתרון שלו הוא באמת שהוא באמת מתפוצץ קרוב מאוד אל היעד שלו, ואז לכאורה זה אמור להיות יותר אמין. הוא פוגע ומסית אותו, אוקיי. הוא פשוט מתפוצץ וגורם לפיצוץ של הטיל עצמו. העניין הוא שבמהירויות מאוד מאוד גבוהות, יכול להיות שהפיצוץ הזה יקרה מילי שנייה או כמה מילי שניות מאוחר מדי, ואז לא הצלחת. אז ההיגיון באמת לפגוע בו פיזית הוא היגיון נכון. ברגע שזה לא קורה, ככל הנראה צריך לנסות לפוצץ משהו לידו, שזה מה שהחץ 2 עושה. טוב, אוקיי. אמרת שככל הנראה לא מדובר באמת בטילים מתקדמים שיודעים לתעתע במערכות המאוד מתוחכמות שלנו. מה לגבי המטרה שהחות'ים כיוונו אליה? הם כיוונו לנתב"ג או שאין להם את היכולת להיות עד כדי כך ממוקדים, וזה פשוט סטטיסטית נחת שם? כלומר, הם ירו לאזור מסוים, ובמקרה זה יצא נתב"ג, או שהם יודעים לכוון ממש לנתב"ג? הם יודעים לכוון, אולי לא ברמת המטרים הבודדים, או אפילו ברמת הקילומטר, אבל טילים כאלה ברדיוס של כמה קילומטרים בודדים, בהחלט אפשר לכוון אותם, כי כמו שאמרת קודם, זה מתמטיקה בסופו של דבר, ואתה יודע לחשב את המסלול של הטיל הזה, שיוצא מהאטמוספירה, ואחרי זה גם נכנס פנימה, אז כן, ימים שונים, וטמפרטורות שונות, עננות שונה, אולי קצת תסיט את זה ימינה או שמאלה, אבל לא ברמה כל כך משמעותית, לכן כן, הם יודעים לכוון, וזו הסיבה שאנחנו גם יודעים לתת את ההתראות המדויקות, איפה ההזעקה תפעל ואיפה לא.
וגם המתמטיקה הזו ידועה גם לנו כמובן. אוקיי. לסיום, מה הם שיעורי ההצלחה של מערכות ההגנה הישראליות? זה נקרא קלע דוד בטוטל, נכון? לא, קלע דוד זה שכבה נמוכה יותר. אוקיי. אנחנו מדברים על השכבות הגבוהות של חץ 2 וחץ 3. לא היו לנו כל כך הרבה ניסיונות, כלומר, רק במלחמה האחרונה זה הפך להיות מבצעי, וזה פגע כמעט בכל פעם שזה נורא. בליל הטילים האיראנים אנחנו לא באמת יודעים, לא מספרים לנו בדיוק כמה פגע וכמה לא, אבל האחוזים שם הם גבוהים, הם מעל 90%. כן? ליל הטילים האיראני היה מעל 90% של יירוט? כן. אתה מדבר על טילים בליסטיים או על טילי אישיות והרחפנים שם שלך? היו שם מכל הסוגים, אבל אני מדבר גם על הבליסטים. בסופו של דבר אנחנו יודעים לטפל בטילים האלה ברוב המקרים. מה שקרה היום זה באמת תקלה, צריך לתחקר אותה. אי אפשר להקל ראש ולהגיד, בסדר, לפעמים מפספסים, צריך להבין בדיוק למה פספסנו. ואם זה באמת איזושהי בעיה אינהרנטית במערכות שלנו, אז לתקן אותה בהקדם האפשרי. דוקטור ינון יבור, מומחה להנדסת אווירונאוטיקה וראש בית הספר להנדסה מכנית במכללת אפקה. תודה רבה לך על השיחה ועל ההסברים. תודה יאיר. להתראות. טוב.